אני עושה עכשיו אתגר להגיע ל50 מנויים. ברגע שאנחנו מגיעים ל50 מנויים, איזה משחק שאתם בוחרים, אני עושה בו איזה אתגר שאתם רוצים. אני פשוט, ברגע שנגיע ל50 מנויים, אני אעשה סרטון של איזה אתגר שאתם רוצים, אני אעשה אותו. באמת, כאילו, מה שאתם רוצים. באיזה משחק שאתם רוצים, באיזה משחק מחשב או משחק טלפון. והתגובה עם הכי הרבה לייקים תקבל את זה. ואם נגיע ל50 מנויים ב5 ימים הקרובים, אני אעשה את זה בלייב ולא בסרטון רגיל. אז בבקשה תרשמו.